רוברטו קרלוס שם מודה לקהל, יצאנו לדרך, ריאל מדריד, בת תלבוש את הלבנה, תתקוף את השער שמימין. אתה יודע, רונלדו עובר דרך דקו, מספר 20. איזה כדור של רונלדיניו! והשוער יוצא מהשער. ועדיין, אצל יואן קרויף היה לשוערים משחק רגל. בואו נראה את ההזדמנות עכשיו. וואה, זה היה קרוב! אבל הכדור הזה של אלפונסו הולך מעל המשקוף. It's really one chance for Madrid, but I think the first half we have to manage a little bit. דקו, הנה רונלדיניו, עושה שם את ההטעיה הקטנה, וביתה חלשה מדי. ברח הכדור שם למנדיאטה, בימים הטובים זה טיל לרשת, אבל רונלדיניו כרגלו, וכמובן גם עם הסגל של ברצלונה יותר... רגע, רגע, רונלדיניו מנסה מחצי מגרש! וואו! וואו, כמעט שראינו כאן את שער העונה עוד לפני שהעונה התחילה. זה מחשבה של גאון כדורגל שמזהה את השוער מחוץ. תסתכל איך הוא מזהה את השוער מחוץ לרחבה, טיפ טיפה. אז מה הם? אתה יודע למה צריך להוריד את הכובע? כמה התחרותיות ביניהם. הופה, סביולה! הופה, סביולה! הנה, הקפצת הכדור של סביולה. נותן לכדור לנחות, יודע ש... אבל זה יגיע, זה יגיע. הנה רונלדיניו. נכנס פנימה, רונלדיניו! וואו, כמה זה הקרוב, אתה רואה שהוא רוצה, הוא עושה את זה, הוא פשוט חודר פנימה. זה היה המעבר אחד עליו, עליו דיברנו, והנה כבר... הוא מעכב, רונלדיניו לוקח את זה, הוא מת להבקיע, אני אומר לך, הופה! רבות הביצוע הזה של רונלדיניו. אנחנו רואים עכשיו את ה... כן, אז אנחנו כאן עדיין בהפסקת השתייה, נותנים לשחקנים האלה קצת לנשום אוויר, ויש פה עם כולם, עם כל החברים מבחרת ברזיל, הוא הזכיר את דהו שאיתו הוא צריך אפילו בפריס סן ז'רמן, לפני שזה... דור הקטנה, עשה שם דברים יפים, ועכשיו אולי יעשה פה עוד דברים יפים, זה היה... האם יש פה פנדל? כן, כדור עונשין מ-11 מטר, כדור עונשין מ-11 מטר, אחרי העבירה הזאת על סביונה, וגם כרטיס... איזה טיל! 1-0 ברצלונה, רונלדיניו. איך הוא נראה, אותו לא מעניין, כן היה פנדל, לא היה פנדל, הכדור על הנקודה הלבנה, והוא נותן פצצה עם כף רגל מלאה. איזה כדור נהדר של המביסקה. רובן דה לה רד, וואו, זה פצצה, ו... לא יכול להיות. זה היה צריך להיות שער השוויון אחרי העדיפה הלא מוצלחת הזאת של אנגוי. למה זה באוויר הזה, כמו שאמרנו, לא פשוט? רוברטו קרלוס, איזה כדור, איזה כדור, וואו. הנה שוב, איזה כדור של רוברטו קרלוס. ואיזה עצירה על החזה של פיגו. זה גם בגיל 70 הם יעשו אותו דבר. בכל גיל, עד יומם האחרון. הופ, רוברטו קרלוס ניסה כאן לעשות הטעיה. זה היה בעצם אקורד הסיום, הניסיון הזה של רוברטו קרלוס להשיג כאן את שם. והנה השריקה. לסיום במחצית הראשונה, אלי, אמנם רק 1-0 מהפנדל של רונלדיניו, אבל ראינו פה כמה. פדרו מוניטיס שיחק בריאל מדריד שלוש שנים בין 2000, אבל הנה עכשיו ריאל מדריד רוצה את השוויון, המביסקה, גוסמן עודף לא טוב, הנה 1-1, הנה 1-1. מוניטיס. פדרו מוניטיס. דקה ו-17 שניות מפתיחת המחצית השנייה, לנצל עדיפה רעה מאוד של גוסמן. ופדרו מוניטיס כבר מטביע את חותמו. מטביע את חותמו, ועכשיו הולך לקבל את החיבוק מרוברטו קרלוס, וזה שווה לו הכל. כן, תקופה של מוניטיס נותנת לה המון המון כוח ומהירות, הוא נראה טוב. והנה עוד אחד! אלפונסו! דקה 44, מהפך בבלומפילד. מי זה המאמן של ריאל מדריד? היום? כן. מנולו קסטרו. מנולו קסטרו, עם חילוף ענק. מוניטיס, אנחנו נכנסים לדקה 44, פחות מ-4 דקות, שני שערים, שער לבישול. עזוב, נו. תראה את פיגו, תראה איזה שמחה. אין ספק. דיוויד סימן במונדיאל ב... כמעט, כמעט, כמעט! לא תהיה קרן. ברבע גמר המונדיאל ביפן, משחק שבו אנגליה הובילה 1-0. עושה את עצמו נראים, וסובב את הכדור. החיבורים הרחוקים. שמסובב את כדור הקרן לצד הרחוק, זה בתוך הרחבה, אבל רונלדיניו קצת מאחוריו, כמו שהם היו רגילים לשחק, יש פה עבירה. שאגב, גם הוא, דיברנו כאן על כל מיני ענייני
משפחות ומשפחתו קצת לא מאופס. איזה כדור, אמביסקה, איזה גמישה, נקי לגמרי, וזה היה דני טורטולרו, אמביסקה נשאר על הדשא. הסיפור דם של ריבלדו, איך זה מסתיים, איך זה מסתיים, וואו, איזה שער מדהים, וזה ה-2-2, ומי שכובש את השער הזה הוא מספר 11, חופרי מתאו. מתאו, שאחר כל כך הרבה סגסוגים עם מוניטיס, נתן להם להבין, הלו, גם אני יודע בצד השני. איזה יופי של שער, הוא מתפקד כמגן שמאלי, מוניטיס ריבלדו סוף סוף משפיע על המשחק כמו שרצינו, עבור נבחרת, עבור ברצלונה. אתה יודע, החבר'ה האלה רק רוצים לנצח, לא מעניין אותם כלום. זה ברור לחיים כמו. מנדיאטה, שוב עוברת חופרה, והפעם, שוב מוניטיס, וואו, מה שהוא עושה כאן, מה, הוא רמה מעל גולה. אין עבירה, אבל יש רובן דל הרד, רובן דל הרד! רובן של הרשת! רובן של הרשת, ורובן משכין את הכדור הזה ברשת, איזה יופי של ביצוע, הוא נכנס עם עוצמות, ובסופו של דבר, הרבה הרבה תחכום, עם רגל, כף הרגל הפנימי, פס לפינה הרחוקה. אני חושב שהתוצאה הזאת עושה צדק עם המשחק. כן. פיגו רוצה ור, אולי לפנדל של המחצית הראשונה. אנחנו בינתיים כאן עם ניסיון של ריאל לעשות עוד שער. רונלדיניו לא עובר את החומה. לואיש פיגו נכנס לדקות האחרונות אחרי שהוא כבר יצא קודם, עכשיו אלפונסו. סביולה, עדיין סביולה, עדיין סביולה, וזה יהיה של קודינה. או שכבר התבצע בעצם חילוף. אכן כך, התבצע חילוף. איזה כדור נהדר, רובן דל הרד, יבקיע את שער היתרון, את ה-3-2, אולי יבקיע עוד אחד, לא, מעדיף למסור כאן. וזה הולך החוצה, בעיטה מרושלת של אלכס פרס, אבל הנה השריקה האחרונה. אווירה נהדרת, הקהל נהנה, חמישה שערים, רובן דל הרד, איך אתה אומר? רובן של הרשת, השכין את הכדור האחרון ברשת, פדרו מוניטיס, מקווה שיעמוד על הרגליים ונראה אותו כמו שראינו אותו עם כל הפדלדות שלו.